Hello, this is My Two Show and welcome to our channel. כן, הם מאוד אח המכונן. איזה מהנדס הוא? הוא לא מהנדס האמת, אבל הוא קיבל תקן של מהנדס. הוא מהנדס, הוא... מה, גם אמיר עובד? אז הכי למד חסנה ובלשנות, יחד. הוא התחיל את התואר השני, אבל הוא התחיל. כן, זה כאילו זה שילוב של תוכנה... קקי? אולי תהיה צרה. Thank you.
che pasciutto. כן, אני מאוד אח המכונה הזה. איזה מהנדס הוא? הוא לא מהנדס האמת, אבל הוא קיבל תקן של מהנדס. הוא מהנדס, הוא... זה עשו שהוא תקן מהנדס. מה, גם אמיר עובד שם תקן? הוא למד תעשייה בדיוק. אז הוא למד תעשייה ובלשנות. הוא התחיל את התואר השני, אבל הוא התחיל. זה כאילו זה שילוב של תוכלה What's up? כן, אני מכירה את הפרופסור, ראיתי אותה.
היא רק מסתתרת אחרי הווילון, אז לא רואים.